ולמה שאתה אומר, אני חושב שיש פוטנציאל שזה יקרה שני במחשבה שלך. אלא מה? שבעוצמות שונות במחשבה שלך. אתה יכול לדמיין שיש לך, ואתה יכול לחשוב שיש לך. עכשיו, שניהם זה במחשבה. אלא מה? ועכשיו תקשיב טוב טוב. אלא מה? שכרגע אתה חושב שכשיש לך, באמת יש לך. כשאתה חושב שיש לך, אתה רק חושב שיש לך. אבל אם נגיד היית מתבונן עמוק עמוק, נגיד תחזיק ביד משהו, מה? כוס, נגיד, היית אומר לעצמך, מה יש לי ביד? היית אומר, יש לי כוס. עכשיו, והיית אומר לעצמך, באמת יש לי כוס, איך אני יודע שיש לי פה כוס? זאת אומרת, זה מה שאני רואה. איך אני יודע שמה שאני רואה זה נכון? זה מה שאני חושב. זאת אומרת, מה יש לי ביד? יש לי מחשבה שיש לי כוס ביד. אז אם יש לי מחשבה, זה רק מחשבה כאילו. אז אני גם יכול לשים מחשבה אחרת. כאילו, מה זה משנה אם זה מחשבה הזאת או מחשבה אחרת? נכון. אתה מבין? עכשיו, אלא מה? שביום יום אצלך, אתה אומר, לא, כרגע אני לא חושב שיש לי כוס ביד, יש לי כוס ביד. אתה מבין? ואז ממילא, אתה מבדיל בין מכוח לבפועל. אבל אם נגיד היית אומר, אני רק חושב שיש לי כוס ביד, אז מה זה, אז כאילו, אז מה ההבדל בין דמיון למציאות? כאילו, זה רק מחשבות. מה אתה אומר? מה אתה מבין? מה אתה חושב? מה אתה שואל? מה שאני חושב שאולי זה עניין של סוג של תרגול, לפחות בשלב הזה, של איך זה גם קשור לרצון בכלל? כי בעיניך. בעיניי, כשסתכלתי על זה, נראה לי שבעצם הפוטנציאל שהמציאות היא אחרת מבחינתי, הכוח, הוא יוצר את הרצון. כמו אני רואה. זה לא נכון. זה לא נכון? לא. אז בך, הוא אומר שזה שיש למציאות, שזה שהוא חושב שיש למציאות פוטנציאל שהיא אחרת, זה מה שיוצר את הרצון. באמת שזה לא נכון. זה מה שמאפשר לרצון להיווצר, זה לא מה שיוצר את הרצון. יש סיבה שמחייבת, יש סיבה שמאפשרת. זה שהמוח שלך מבדיל בין יש לאין, ומבדיל בין בכוח לבפועל, וחושב שיש פוטנציאל שמציאות היא אחרת, נגיד חושב שיש פוטנציאל שתהיה מיליונר, זה מאפשר לרצון שלך להיווצר. אבל זה לא מחייב אותו להיווצר, כי באותו מידה שיש פוטנציאל שתהיה מיליונר, אז גם פוטנציאל שלא לך כסף. נכון, כיוון שבלי זה לא יכול להיות רצון. אוקיי, בסדר, צריך לשים לב למילים. כן, אם לא היית יכול לדמיין משהו שונה מעכשיו, או במילים אחרות לא היית יכול לחשוב שיש פוטנציאל למשהו אחר, לא יכולת לרצות משהו. אתה לא יכול לרצות משהו שאתה לא חושב שיש פוטנציאל שהוא יהיה. אם אין פוטנציאל שהוא יהיה, איך אפשר לרצות אותו? לרצות זה לדמיין משהו, לדמיין משהו, זה לחשוב שיש אפשרות. זה לחשוב עליו, לחשוב עליו, יש אפשרות, לחשוב על האפשרות שהוא יהיה. אבל הבנת, זה לא שזה מחייב אותך לרצות. כן, אני מבין. לא, כי יש הרבה אנשים, נגיד, שאומרים, אתה אומר למישהו, למה רע לך? הוא אומר לי, כי אני לא מממש את עצמי. אבל אתה כן מממש את עצמך, אתה מממש צורה אחרת של עצמך. אז הוא אומר, לא, אני רוצה לממש את עצמי להיות מישהו אחר. למה? למה שלא תממש את עצמך להיות מי שאתה עכשיו? אם תהיה מישהו אחר, אז אתה לא תממש את מי שאתה עכשיו. נגיד שיש בן אדם דוגמה שאין לו חברים. הוא אומר, אני רע לי, למה רע לך? כי אני רואה את הפוטנציאל שלי להיות עם חברים. אוקיי, אבל למה רע לך? מה, זה שיש פוטנציאל זה חייב שיהיה לך רע? כן, אני חייב לממש את הפוטנציאל שלי. אוקיי, אבל אם נגיד תממש את הפוטנציאל שיהיה לך חברים, יש פוטנציאל שלא יהיה לך וחברים, והוא לא ממומש. אז למה אתה רוצה דווקא את הפוטנציאל הזה ולא את זה? כאילו, בדרך כלל יש אפשרות שגם יהיה לך פחות חברים היום אפילו, שינדו לך בכלל. אז למה אתה לא, למה אתה עצוב שאתה לא ממש את הפוטנציאל לא הוא? כאילו, קודם כל, כל אפשרות, אחת מאפשרויות של הפוטנציאל. דבר שני, למה אתה מושך את זה דווקא ימינה או שמאלה? לכן זה שיש פוטנציאל, זה לא מחייב אותך לרצות לממש אותו. עכשיו מה שכן, אם היית יודע לדוגמה שיש, אם היית יודע, לא אמרתי מאמין, חושב, זוכר, אם היית יודע שיש אין סוף יקומים, ובכל יקום יש את כל אפשרות, כל אפשרות שיש יש בכל היקומים, והיית יודע שזה חייב להיות ככה ושאין אפשרות שיהיה אחרת, אז לא משנה גם מה היה קורה לך, היית מקבל את זה כלגיטימי, כי היית אומר, אוקיי, זאת אחת מהאפשרויות, וחייבת להיות גם האפשרות הזאת. זאת אומרת, אחת הסיבות שרע לבן אדם, זה בגלל שהוא חושב שיותר טוב שיהיה פוטנציאל, שיתממש פוטנציאל מסוים. בן אדם חושב, יש לו בראש מלא אופציות, הוא אומר, זאת האפשרות היותר טובה. זה יותר טוב מפה. אבל אם בן אדם היה יודע שאין סוף אפשרויות, וכל אחת מאפשרות היא חייבת להיות קיימת בכל מקרה. כאילו, גם האפשרות שלא להחליט, גם זה אפשרות. גם האפשרות שלא מתוסבך עם עצמך, זה גם אפשרות. כאילו, בן אדם אומר, אני מתוסבך, אני לא מצליח להגיע לפתרון. אבל מי אמר שאתה צריך להגיע לפתרון? מה עם האפשרות של
להיות מתוסמך בלי הפתרון, כאילו, מה עם זה, זה לא קיים? גם זה קיים. יש אחד של הפתרון, והוא אומר, וואלה, אני כבר המון זמן הייתי מתוסמך, רוצה בלי הפתרון, יש אחד שהוא בלי פתרון ורוצה את הפתרון, אבל גם להיות בלי פתרון, גם זה אופציה, שהיא טובה בדיוק כמו האופציה של ה, יש פתרון. אלא מה, שאם אינם לזכור את זה, אז הוא באמת לא ישאף לשום מקום. ואז יש גם את האופציה שאומרת שתזכור, ויש את האופציה שאומרת, נכון, ואני אזכור את זה ואני לא אשאף לשום מקום, ויש את האופציה שאומרת, ואני לא אזכור את זה ואני אשאף לאיפשהו. אוקיי. אוקיי. אז אני שואל את עצמי, מה הכיוון מפה? כלומר, יש את הכיוון של לשאול, אז מה כן מהות הרצון בכל זאת? אם זה רק התנאי לזה שיהיה... שיהיה רצון, אבל זה לא... אתה אומר מה מהות? מה סיבת הרצון? מה זה קשור למהות עכשיו? זה אותו דבר, לא? מה מאבד את הרצון? מה סיבת הרצון? אוקיי. יש את השאלה הזאת. או שיש את השאלה למה אני מבדיל בין הכוח לפועל, שזה בעצם גם, שזה תנאי לרצון איפשהו. רבי נחמן אומר, בליקוטים, שיש חמישה דברים שמי שמביא, שמי שמגיע לסוף במרכאות אז משתנה לו במוח חלק מהדברים, והוא אומר שאחד מהדברים זה שאין הבדל בין בפועל לבכוח. זה לא בדיוק מה שומע, אני אקריא לכם בדיוק מה אמר. הוא אומר בחלק א' לתורה נ' ג', הוא אומר אם תוציא את השכל שלך מכוח אל הפועל, אם תממש את השכל שלך ויש לך פה פוטנציאל אינסופי של הבנה, אם תממש את הפוטנציאל הזה, אתה כאילו תגיע לשלמות, ואז אתה תגיע לשכל חדש, ואז הוא אומר, ואין שינוי כשיודע הדבר בכוח, ואחר כך שבפועל. אין שינוי כשיודע הדבר בכוח, ואחר כך שבפועל. זאת אומרת, יהיה לך מצב שאתה תדע שזה פוטנציאל, אחר כך אתה תדע שזה בפועל, ולא בפוטנציאל, אבל מצד האמת אתה יודע את זה אותו דבר. כאילו, אתה כן יודע להבדיל, אתה יודע את זה בכוח, אתה יודע, אתה רק מדמיין את הפיל, אחר כך אתה אומר, טוב, עכשיו אני יודע שיש פה פיל, ואני לא רק מדמיין אותו, אבל מצד האמת אתה לא יהיה לך הבדל בין הבפועל לבכוח. זה סתם, זה כמה דברים. על הקטע שלה, אין הבדל בין הבפועל לבכוח. אוקיי, אז מה אתה אומר בעצם? אז מה אתה שואל לגבי הרצון? אני שואל בגדול מה ההמלצה שלך, כאילו... באיזה נושא? אני מנסה להבין את הרצון, זה מטרתי. אוקיי. עכשיו אני יכול ללכת לכיוון של לנסות להבין את ההבדלים בין הפועל לכוח, או ללכת לכיוון של לנסות להבין מה... מה כן בכל זאת תצא? בוא נשאר לך, אתה רוצה תשובה יחסית או מוחלטת? מה אתה רוצה? אפשר שתהיה? מה אתה רוצה קודם? יחסית. אוקיי, יחסית, אוקיי, אז מה אתה רוצה לדעת? מה סיבת הרצון? מה זאת אומרת, מה סיבת הרצון? מה עושה אותו? כי אתה רואה שיש אפשרות שיהיה אחרת, ואתה רוצה את האפשרות הזאת. כי אתה חושב שהיא יותר טובה. אבל זה לא סיבת הרצון. מה זאת אומרת? זה תנאי לזה שיהיה רצון. לא, אם אתה חושב... תראה, אפשר להגיד לך, התשובה היא, אם אתה רוצה משהו, לכן זה מחייב אותך לרצות אותו. כאילו, אם אתה חושב שמשהו יותר טוב, זה מחייב אותך לרצות אותו. אבל זה לא אומר כלום, כי אם אתה רוצה, אתה חושב שהוא יותר טוב, זה אותו דבר. אז מה אתה שואל בעצם? מסיבת הרצון. מה זאת אומרת מסיבת הרצון? מה מחייב אותו להיות? מחייב זה מוחלט. אתה רוצה תשובה מוחלטת? לא, בוא תתרכז, רק שתבין את השאלה של עצמך. לשאול מה מחייב אותו, ובעצם נגיד אני רוצה תשובה מוחלטת. רוצה תשובה שמה מחייב אותו. רוצה תשובה מוחלטת. כאילו אתה רוצה מה גורם לו, מה פה, מה שם, ניתן לך תשובות. אתה מאמין שאתה חושב ש... אבל זה לא התשובות באמת. נראה לי שאתה רק תשובה מוחלטת בשאלות הזאת. דרך אגב, שאתה רוצה תשובה מוחלטת. אוקיי. אז אתה רוצה לדעת מה מחייב אותו. אוקיי, מה מחייב אותך לרצות X ולא ההפך? נכון? כן. או
נכון? מה גורם לך לרצות? מה גורם לכך שתרצה? אבל הדבר הזה של ההבדלה בין הפועל לכוח... אז זה לא מחייב לך לרצות. זה מאפשר לך לרצות. לא, זה מאפשר לך לרצות משהו מסוים. זה מחייב אותך לרצות משהו דרך אגב. למה לא יכול להבדיל ולמה זה צריך... כי אם אתה מבדיל אתה חווה חיסרון, חיסרון ורצון זה אותו מילה. אם אתה מבדיל, אם אתה, עצם שאתה מבדיל, אתה רוצה משהו. ההבדלה יוצרת רצון, אבל היא לא מחייבת מה לרצות. אתה מבדיל בין יש לאין, ואז זה מחייב אותך או שתרצה את היש או שתרצה את האין. אבל זה אני לא מבין למה זה מחייב להיות ככה, למה זה לא יכול להיות שיהיה לי רצון, שיהיה לי חיסרון ו... ולא תרצה אותו. ואני לא ארצה אותו, שיהיה. אבל ההגדרה שלו, יש הגדרה, רצון זה חיסרון, זה אותו הגדרה. סבבה, שיהיה רצון, שיהיה חיסרון. זה מה שיש. לא ארצה להעלים את זה. אבל אי אפשר, אבל יש בזה חיסרון. אבל יש בזה חיסרון, לא הבנתי אותך. אבל יש חיסרון, שיהיה חיסרון. בצד ההגדרה, ההגדרה של חיסרון זה דבר שאתה רוצה למלא אותו. נגיד, יש למות, יש חיסרון. יש רצון. ההגדרה היא... כאילו, אם אתה רואה שמשהו חסר, אתה חייב לרצות למלא אותו. כאילו, זה מצד ההגדרה. תחושת הרוצה למלות היא תחושת החיסרון, היא תחושת הרצון, היא תחושת חוסר השלמות, זה אותו אחד רק במילים שונות. אני חושב שיש פה, זה בעצם אני חושב שחסר פה משהו אחר. תסתכל, אני חושב שיש פה, זה בעצם אני חושב שחסר פה משהו אחר. או אני חושב שאין פה, זאת אומרת שאני חושב שחסר פה משהו. אז במילה, אני חושב שחסר, זה אני מרגיש חיסרון, אני מרגיש רצון, אני מרגיש חוסר שלמות, אני מרגיש רצון למלא, זה אותו דבר. אלא מה, שכשיש משהו, אתה יכול להגיד, אני רוצה חסר לי את זה, אתה יכול להגיד, חסר לי את ההפך. נגיד, יש לך 100 שקל, אתה יכול להגיד, חסר לי שיהיה לי מיליון, אתה יכול להגיד, חסר לי שיהיה לי מינוס מיליון, שניהם חסרים. עכשיו, למה אתה רוצה את זה? כן, למה אתה רוצה את המיליון ולא את המינוס 100 מיליון, ולא את המינוס מיליון נניח, למה? עכשיו, אתה רוצה תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. המחייב אותך לרצות את זה ולא את ההפך. לא, לא, לא נכון. מה לא נכון? זה לא מה שאני שואל. אני יכול להבין איכשהו... בצד האמת זה מה שאתה שואל, אוקיי? סתם שאתה שזו השאלה. אולי עכשיו אתה שואל שאלה אחרת. אוקיי, אוקיי. לא, אני שואל... מה השאלה? אני בכך חייב לרצות... מה השאלה? השאלה אם אתה רוצה את זה ולא משהו אחר, זה הכל. מה השאלה? נו. אני חייב לרצות משהו שמבחינתי הוא בכוח כרגע. כלומר, אם אני חושב שזה מציאות, אז אני לא יכול לרצות אותו. אם אתה בטוח ב-100% שמשהו קיים, אתה לא יכול לרצות אותו כי הוא לא חסר לך. לרצות משהו זה לחוות שהוא חסר, ואם אתה בטוח שהוא קיים, אתה לא יכול לחוות שהוא חסר. זה, עד כאן זה הגיוני. בסדר, שאמרתי, אם אתה בטוח ב-100%. זאת לדוגמה, יכול להיות שיהיה לך משהו ואתה תרצה אותו, למרות שיש לך אותו. למה? כי אתה כל הזמן יכול לדמיין שאין לך אותו, אז ביחס לאין לך אותו, אתה רוצה אותו. הבנת? כן. אוקיי, תמשיך. אז בעצם, אתה אומר שאם יש כוח, בפועל, אז חייב להיות רצון. מה? אם יש כוח בפועל, חייב להיות רצון. כן, אבל בלי זה, בלי קשר, אם יש דבר ודבר, מה האמת? מה האמת? שגם אם יש רק בכוח, יש רצון. למה? למה? כי אם יש שני הפכים, יש רצון. אפילו אם היית אומר, אין הבדל בין אני חושב שיש לי, עדיין יש לי, אני חושב שיש לי, אני אבל יכול לחשוב גם משהו אחר, אז חסר. כמו הכוח של הכוח, זה כאילו אותו דבר, סתם. בצד האמת, אם אתה מבדיל בין דבר לדבר, יש לך רצון. ולכן, הרבה פעמים הסברתי שלפני הבריאה לא היה פוטנציאל בכלל. גם להגיד, אני רואה את הכל כפוטנציאל והכל אפשרי, וזה לא נכון, כי עדיין יש לך חיסרון. לפני הבריאה גם לא היה פוטנציאל, לצורך העניין. שזה אומר שהפוטנציאל שיהיה פוטנציאל. אבל לפני הבריאה לא היה הבדל בין יש פוטנציאל אין פוטנציאל, שזה אומר שהיה אפשרות שיהיה הבדל. אז לפני כן לא היה הבדל בין יש הבדל אין הבדל. מבחינתי גם, כרגע יכול להיות שזה הכל בכוח בכלל, שבכלל אין דבר כזה בפועל ו... תקשיב, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אתה, לא משנה, הכל בפוטנציאל. טוב. אוקיי? אתה חושב על קיר, דמיין קיר. נגיד, דמיין אותו. דמיין פיל, סליחה, דמיין פיל, אתה מדמיין אותו? וכשאתה מדמיין אותו, אתה חושב שהוא קיים או שאתה חושב שאתה מדמיין אותו? מה אתה חווה? אני מדמיין אותו. יפה. אז אני אומר לך שלמרות שאתה חווה שאתה מדמיין אותו, כשאתה חושב עליו, אתה חווה חיסרון. למה? כי כשאתה מדמיין פיל, באותו רגע אתה חווה חיסרון של צורה אחרת. כל שאר הצורות. נכון. גם אם הכל היה דמיון, גם אם היית בטוח, גם אם היית חווה את הכל כדמיון, עדיין היה לך חיסרון.
מה החיסרון היה? אתה לא יודע. זה צורה אחת, זה לא צורה אחרת. כשאתה במוח פה באמת חושב על משהו, אתה בעצם חושב שאין לך את ההפך שלו. כדי לחשוב פיל, אתה צריך לא לחשוב משהו אחר. אתה מדמיין פיל, אתה אומר, חסרה לי התחושה של ההפך של זה. אתה מדמיין ים, חסר לך שדה. אתה מדמיין שדה, חסר לך ים. אתה מדמיין שניים, חסר לך בית. בית, חסר לך ים. תמיד חסר לך משהו. אתה מדמיין שאתה עובד, חסר לך חופש. יש לך חופש, חסר לך שאתה עובד. בפוטנציאל. אתה מדמיין שאתה בזוגיות, תרצה לדעת הקרבה, בזוגיות. אבל בסדר, אבל אם אני בפוטנציאל, אני גם נמצא בעובד וגם אני נמצא בחופש. אם אני בפוטנציאל של המציאות, אני נמצא בשתי המצבים. כל זמן שאתה במצב של הגדרה, חסר לך ההפך. למה בפוטנציאל? איזה הגדרה יש בפוטנציאל? אתה מגדיר? לא מוגדר. אז מה זה אומר אני נמצא במצב של המדרה? אתה מסתפל לומר אני נמצא לפני הפוטנציאל. לא, הוא אמר, בוא נניח. לא, אם אתה נמצא בכל האפשרויות בבת אחת לא חסוך כלום. זה כן. אז מה המשמעות שאתה נמצא? הוא התכוון לומר, בוא נניח שאני יותר לא מבדיל בין פוטנציאל לממשי. אבל עדיין אתה מבדיל בין פוטנציאל לפוטנציאל. זה עדיין חסר לך. מה משמעות ההבדלה בין פוטנציאל לפוטנציאל? זה אותו דבר. למה? מה משמעות ההבדלה? אני אסביר לך. אתה אמרת? יש, בן אדם אומר, אני לא מבדיל בין פוטנציאל לממשי, אבל אנחנו מבדילים פוטנציאל לדוגמה. אתה נכנס לחדר, ואתה אומר לעצמך, אוקיי, מה אני רוצה לשים בו? ואז אתה מדמיין שתשים בו ככה. ואתה אומר, לא, אני רוצה לשים בו משהו אחר, ואז אתה מדמיין שתשים בו ככה. בשניהם אתה בפוטנציאל, נכון? ואתה עדיין מבדיל ביניהם? נכון או לא? בואו, נגיד שיש לך דרך, ואתה מדמיין מה אני יכול לשים בו, איך אני יכול לסדר אותו. אתה מדמיין פוטנציאל אחד, פוטנציאל אחר, פוטנציאל אחר, פוטנציאל אחר, אבל כל פעם שאתה מדמיין פוטנציאל, אתה אומנם מדמיין את הפוטנציאל. אתה אפילו רואה שני פוטנציאל, אני אעשה ככה, אעשה ככה, אני אעשה ככה, אעשה ככה, שניהם זה פוטנציאל. אבל אתה מבדיל ביניהם. כן, אבל אני חושב... לא ביחס לבכוח, לא ביחס לבפועל אתה מבדיל ביניהם, ביחס לפוטנציאל עצמו, אתה אומר. כן, כן, למה לא יודע? לא. כי הדוגמה שהבאת עכשיו, שאני מדמיין את כל הצורות השונות של הדמיון, אבל יש לי גם, כאילו, אני מדמיין גם את המשמעות של זה בפועל. לכן זה משפיע עליי. אבל אם הייתי חושב רק פוטנציאל, רק פוטנציאל, אני חושב שזה לא משנה לי בכלל. רק פוטנציאל. מה זאת אומרת אני חושב את זה בפועל? לא, כי אני אומר, נגיד, אני אומר, מה היה קורה אם היה פה פיל? מה קורה מהפשוע? לא, בוא נחשוב שיש פה פי. אבל יש לי ציור גם של מה זה אומר בפועל. יש לי ציור בראש, בראש יש לי ציור של בפועל. אדוני, מה מסובך לך? יש ראש, כן. אם יש פה מחשבה מוגדרת, אתה בחיסרון. אל צבך, יש ראש, הוא חושב על משהו, הוא בחיסרון. לא יודע איך צובב את זה. חשבת על משהו? יפה. כשהגדרת אותו, חווית החיסרון של ההפך. זה הכל. לא אכפת לי איך צובב את זה בכלל. ככה זה עובד. עוד פעם, יש מוח, רגע שהמוח חושב על משהו, אוטומטית כדי לחשוב את זה הוא צריך לחוות שחסר לו ההפך. ככה זה עובד. לא משנה מה תעשה. אתה חושב על משהו, כדי להגדיר אותו, אתה צריך באותו רגע לא לחשוב על משהו אחר. שזה אומר לצמצם את עצמך, להיות בצמצום ובחיסרון. זהו. לפעמים אני אומר, לא משנה איך צובב את זה פוטנציאל, בכוח, בפועל, לפני, אחרי, קדימה, לא משנה. חשבת על משהו מוגדר, נפסלת. אתה בחיסרון. מה אתה אומר אז? אז בעצם יש לי אפשר לחשוב שתי מחשבות... הבעיה של מי? שלי כרגע... ולמי זה לא אפשר? נראה לי שזה אולי הבעיה. ולמי לא אפשר? במנגנון. של מי? שלי. מי אמר שזה המנגנון שלך? אז אתה אומר, לפי מה שאני חושב שהמנגנון שלי נראה לי שיש לי בעיה. אתה מאמין שהמנגנון שלך לא מאפשר אותך לחשוב על שני דברים, או על כל הדברים בבת אחת, אז אתה אומר, אם כן יש בעיה, נכון? זה מה שאתה אומר? אני גם לא יודע אם יש בעיה, אני רק מבין שזה מה ש... מה אחד הדברים הנוספים שרבי נחמן אמר בחמישה הדברים האלה? אחד הדברים הנוספים שהוא אמר... תחזור על זה שאתה אומר.
מה הראשון אמר? אתה עכשיו מקריא את החוק השני, מתוך חמישה. לא, אני לא אקראת את החמישה. אקראת אחד מהם. מה הראשון אמר? מה האחד שהקראת בכל אמר? הראשון אמר שאין הבדל בין לדעת את זה בכוח ללדעת את זה בפועל. אתה יודע משהו בכוח, ואחר כך אתה יודע שהוא בפועל, אבל אתה לא מבדיל בין הבכוח לבפועל. כאילו דוגמה, נגיד, אתה מתכנן איך לסדר את הבית, ואתה חווה את זה, את הבית מסודר בצורה מסוימת, ואז שאתה מסדר את הבית, אתה חווה את זה בצורה אחרת, אבל אתה לא מבדיל בין שני הדברים. כאילו, אתה יודע להבדיל בין אני מדמיין למציאות, אבל מצד האמת אתה חווה אותם אותו דבר. Okay. אז זה יכול להיות, אם זה אותו דבר, הוא מבדיל. אוקיי, הדבר השני שהוא אומר פה, אחד מהם אומר שמדעו מקיף דברים שאין להם תכלית. מה זה אומר שמדעו מקיף דברים שאין להם תכלית? תכלית זה גבול. מדעו, השכל של התפיסה, מקיפה, מסוגלת לתפוס, דברים שאין להם תכלית, דברים בגודל אינסופי. זאת אומרת, אתה נגיד, לא יכול לתפוס את כל הדברים בבת אחת. אתה מבין? אבל יש מישהו שהוא יכול את כל הדברים לדמיין בבת אחת. ואיך אתה מבין? אתה צריך בשביל לשכל יותר חזק. כאילו המחשב, המוח שלך יקרוס, הוא לא יכול לבת אחת לעשות שתי משימות באותו פרוסס, באותו תא זיכרון. אתה צריך שכל חדש, זה השכל הנקנה. מה זה השכל הנקנה? אם תוציא את השכל מכוח אל הפועל. אם תממש את השכל שלך מכוח אל הפועל, תגיע לשכל הגדול יותר, ואז תוכל לחשוב על שני דברים בבת אחת, ודבר מפוכו, ומה שאתה רוצה. טוב. זה מה שכתוב פה בספר. עיקר הדעת שהשתמש, עכשיו תראו עוד משהו מעניין. זה קשור גם למה שהיא שאלה קודם. קשור, כל קשור, אבל זה קשור יותר אפילו. עיקר ההולדה, חלק א', תורה נ"ג, עיקר ההולדה תלוי בה'. בבחינת הלחם זרע, אם בן אדם רוצה להוליד, מה זה רוצה להוליד? הוא רוצה לממש את עצמו, רוצה לממש את הפוטנציאל שלו. זה תלוי בה'. מה זה ה'? ה' הדעת. מה זה ה' הדעת? ועיקר הדעת, היינו שישתמש בדעתו. מה זה דעת? שאתה צריך להשתמש בשכל שלך. היינו שיוציא את שכלו מכוח אל הפועל. אתה צריך להוציא, לממש, את השכל שלך מכוח אל הפועל, לממש את הפוטנציאל של השכל. למה? כי גם לקטן יש דעת. גם לילד קטן יש דעת, אבל אצל הקטן עדיין הדעת בכוח ולא בפועל, כי לא ישתמש בדעתו ולא הוציא אותו מכוח אל הפועל. ילד קטן עוד לא ישתמש בשכל שלו. ומי שהוא שלם בדעתו, שהוציא אותו מכוח אל הפועל, אבל אם כבר הוצאת, אם כאילו, אתה אומר, כל מה שאני יכול להבין, הבנתי, כאילו, השתמשתי במוח עד הקצה, אז הוא קרוב לדעת השם יתברך, לגבי השיג בדעתו, מה שאפשר לדעת האדם להשיג בדעתו, כאילו אתה מבין את כל מה שהמוח שלך מסוגל להבין, אז זהו קרוב לדעת הקדוש ברוך הוא, ואין חילוק בין דעת השם האדם לדעת השם יתברך אל בחמישה דברים, וכו' וכו'. ועכשיו, ומה זה אומר ההולדה תלויה בדעת? מה זה אומר? אז במקום אחר רבי נחמן נסביר, ההולדה זה כאילו, אם אתה רוצה לממש את הפוטנציאל ואין לך כוח, שזה גם כמה שאני אמרתי לא בפעם הקודמת, וזה תמיד בנו לאותו מנגנון, הסיבה שבן אדם אין לו חשק לעשות דברים, זה כי הוא חושב שזה משנה אם הוא יעשה אותם או לא. הסיבה שבן אדם אין לו חשק לעשות דברים, זה כי הוא חושב שזה משנה אם הוא יעשה אותם או לא. לכאורה זה הפוך, אם אני חושב שמשנה, אבל מה האמת? לפעמים אתה כל כך חושב שזה משנה, שזה כבר מכניס אותך לדיכאון, אתה אומר, לא, אני לא אעשה את זה רק כדי להוכיח לעצמי שאני יכול להסתדר בלי זה. בתת מודע, כשאתה חושב שאתה חייב לעשות משהו, אז המוח שלך אומר, המוח שלך מרגיש כל כך רע במחשבה שאתה חייב, שהוא אומר, לא, אני לא חייב, לא אעשה את זה. ובכל מקרה, רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה להוליד, אתה צריך דעת, אתה צריך להבין שאין הבדל. וכשתבין שאין הבדל, אז אתה תוכל, אז יהיה לך חשק לעשות. עכשיו, הוא אומר את זה גם במקום אחר בליקוטים, שהוא אומר להוציא מכוח אל הפועל, בשביל זה צריך לחבר את הבפועל ואת הבכוח. תסתכלו. בחלק א', בתורה סמך ו', רבי נחמן אומר, קודם שמוציאים מכוח אל הפועל, לפני שאתה ממש משהו את הפוטנציאל שלו, אז הכוח ובפועל נקשרים ביחד, ואין הפרש ביניהם, ואז צריך להוציא מכוח אל הפועל, וכו' וכו'. ואז הוא אומר,
ואז הוא אומר, מה נראה? אומר, עדיין הכוח ובפועל נקשרים ביחד ואין הבדל ביניהם ואין ניכר בין ימין לשמאל, ואחר כך שמוציאים מכוח אל הפועל זה גמר הבריאה, ולכן אתה צריך לממש את הפוטנציאל שלך, אבל בשביל להוציא מכוח אל הפועל, אם אתה רוצה לממש את הפוטנציאל, אתה יכול לעשות את זה על ידי שלמות הדיבור. מה זה שלמות הדיבור? שלמות הדיבור פירושו שאתה תבין שכל מה שאתה עושה זה מושלם. שגם אם לא תעשה זה מושלם, זה נקרא שלמות הדיבור. מה הוא מסביר? שמה זה שלמות הדיבור? בהמשך הוא מסביר, שלמות הדיבור זה שבעצם אין הבדל בין בפועל לבכוח. הרעיון פשוט, לפני שאתה מוציא, לפני שאתה ממש את הפוטנציאל, תבין שאין הבדל. מה זה יהיה לך חשק לעשות? איך תבין שאין הבדל? תצמד לאמת, הוא מסביר פה על ידי האמת. הוא מסביר פה, הסבר שלם. עכשיו, בכל מקרה, לגבי החמישה דברים, הוא אומר, אם אתה רוצה לקבל את השכל של אלוהים, יש שלושה דברים שאתה צריך לעשות. מה אתה צריך? סליחה, פה הוא לא אומר שלושה דברים. בוא נראה. להשלים את דעתו, שיהיה שלם בדעת. אם אתה רוצה להשלים את דעתך, אם אתה רוצה שפה המוח שלך יהיה מושלם, אי אפשר אלא על ידי עסק. יש עסק שאתה צריך לעשות. איזה עסק? שעוסק, צריך לפתוח עסק. אם אתה רוצה לקבל שכל, צריך לפתוח עסק מסוים. מה העסק? שעוסק עם בני אדם לקרבם לעבודת השם יתברך. אתה צריך לפתוח עסק שמטרת העסק היא לקרב, אתה צריך לעסוק עם בני אדם, לקרבם עבודת השם יתברך, על ידי זה נשלם דעתו. כי הם מחדדים דעתו, אתה צריך כמה שיותר לנסות לשכנע אנשים במה שאתה חושב. לא משנה מה אתה מאמין, שכנע בזה אנשים. כי הם מחדדים את דעתו. למה? כי כשאתה מנסה לשכנע אנשים, לא ממך לא נכון. אז זה לא נכון, זה ההפך, וככה אתה מתחיל להתפתח המוח שלך. לבחינת ומתמידה יותר מכולם. ובשביל זה אברהם ושרה תרחו עצמם לתאר גרים, כעל ידי זה השלימו את דעתם ונתקרבו להי הזאת וזכו לבנים וכו'. וזה הטעם שצדיקים מייגעים את עצמם ורודפים אחר בני אדם לקרבם לעבודתו יתברך. זה בשביל להשלים את דעתם. אבל פה הוא אומר, אתה צריך שיהיה לך גם תלמידים הגונים. כאילו אנשים ששואלים אותך שאלות לעניין, לא אנשים שחופרים לך. אבל עוד פעם, ברמה העקרונית, מה שרבי נחמן מסביר פה, בשביל לממש את הפוטנציאל שלך, אתה צריך להבין שאין הבדל בין בכוח לבפועל. כאילו אם תנסה כאילו אתה צריך את מה שיש פה את הפוטנציאל לממש. כשאתה ממש את הפוטנציאל של זה, אתה תבין שאין הבדל בין בפועל לבכוח, ואז אתה תהיה חופשי לעשות את מה שאתה רוצה בלי סורי מצפון, בלי תסביכים. מה שעכשיו הקראת זה התייחס לכל עניין, או שזה מתייחס? כל עניין. זה לא הלימודים האלה. זה יכול להיות כל תוכן. מה זאת אומרת? אם נניח אני רוצה להתמקצע באיזשהו תחום, אז אני צריך ללמד את התחום הזה, אנשים אחרים, כדי לחדד את זה, את הידע. באופן כללי, זה נכון. כי אם אתה מלמד, נגיד, פיזיקה אנשים, אז הם שואלים אותך שאלות, זה גורם לך לחשוב על התשובות. אבל פה הוא הסביר לגבי הדבר הספציפי הזה. טוב, אז מה אתה אומר? מה אתה מבין, אומר, שואל, חושב? אני אומר שכאילו, אמרת הרבה דברים מעניינים, אבל בעניין הזה של ההבדלה בין הכוח לפועל, אני לא רואה איך אני אעבור את זה. יפה, אז מה אתה צריך לעשות? יפה, אז מה התשובה המוחלטת? אתה צריך לשאול את עצמך מה האמת, על מה מבוסס את השאלה, מה הנחת יסוד שאינה מבוסס את השאלה, ויש הבדל בין בפועל לבכוח, ואז אתה שואל לך למה זה ולא זה. אתה צריך לשאול את עצמך מי אמר שיש הבדל בין בפועל לבכוח, אולי אין הבדל. תנסה להבין למה אתה חושב שיש הבדל. התבוננתי בדבר הזה, והיה
ההבדל היחידי שאני רואה ביניהם זה פשוט מידע חושי. מה? מידע חושי. אני שאני רואה בעיניים. מה אמרת? אמרת, אתה יודע למה אני חושב שיש הבדל? כי אני רואה שיש הבדל. מה אמרת? לא אמרת מזה כלום. אתה יודע למה אני מבדיל בין, אני מדמיין פיל, יש פיל כי אני רואה שיש פיל, ופה אני רק מדמיין שיש פיל. לא אמרת בזה כלום. מה אמרת בזה? אז תשאל, למה אני מבדיל בין רואה פיל למדמיין פיל? תגיד, כי פה אני מרגיש את הפיל, ופה אני לא מרגיש את הפיל. למה פה אתה מרגיש אותו ופה אתה לא מרגיש אותו? למה אתה מבדיל ביניהם? אתה אומר בעצם, מה עושה אותם לשניים שונים? בעיניך. מה גורם לך לחשוב שהם שניים שונים? כלומר, אם אני אומר, אפילו אם נקרא לזה מידע, לא משנה איזה, איקס, אז אני אומר, אבל למה המידע הזה שונה מהמידע הזה? בעיניך. בעיניי. ואם אתה תעשה את זה, אתה תראה שאתה לא באמת יודע שהם שונים, ואז לא תהיה לך שאלה. אתה? לא תהיה לך תשובה, אבל לא תהיה לך שאלה. אפשר להגיד כאילו באופן מוחלט שהמציאות היא לא מוחלטת? כן. וגם מה שאמרנו עכשיו זה לא מוחלט. סתם, מה זה אומר בכלל? מה זה אומר המציאות לא מוחלטת? מה זה אומר? תראי, באופן מוחלט, מה זה... רגע, בוא נלך אחורה. האם אפשר להגיד באופן מוחלט משהו? מי אומר את הדברים? השכל. והאם השכל נכון באופן מוחלט? אתה לא יכול לדעת. סתם. לא משנה מה. מי אמר את ההוכחה הזאת? השכל? ואתה בטוח שהשכל צודק? לא. אז גם אמרנו. מצד אחד, כדי באמת להתפתח ולהבין את עצמי, או שאני אבין את עצמי, בסדר? בהתנהלות היומיומית, בעולם הזה. אז יש את המציאות כביכול המוחלטת שהיא כפי שהיא נתפסת בחושים שלי, כמו שאתה אומר. שהיא עוזרת לי להתנהל בעולם, שהיא עוזרת לי להחליט בין טוב לרע, שהיא עוזרת לי... לשחק, בדיוק, להיות בתוך המשחק. ובמקביל, או בו זמני, או סימולטני, שזה אותו דבר, יש את המציאות שהיא לא מוחלטת, שהכל אפשרי. והכל בסדר. לא שהכל אפשרי, שאתה גם לא יודע כלום בכלל. אפילו להגיד הכל אפשרי והכל בסדר, זה כבר התחכמות. שלא יודעת כלום. לא יודעת כלום בכלל. גם להגיד הכל אפשרי, הכל בסדר, זה כבר התחכמות. אולי לא הכל בסדר. אולי לא הכל אפשרי. יש מקום שאתה לא יודע כלום בכלל. אפשרי גם שלא בסדר. אוקיי. עכשיו השאלה היא... אוקיי, מה השאלה? כן, כי זה איזה הגש, זה מאוד מבלבל. פתח. אותי. בלב היה אותי. אוקיי. אם אני מנסה, אם אני אעשה עכשיו, אני אתחיל באמת לתת איזה הגדרות כדי שאני אוכל להתבטא ואני אוכל להתחיל לתפוס הדברים, אז קל לי להסתכל על זה כעל המשחק, שאני מבינה שאתה, יש את המשחק, ויש את מה שבעצם מעליו עוטף אותו, אם צריך לסכם את זה, אז הסיכום הוא פשוט. אם צריך לסכם את זה, הסיכום הוא פשוט. בגלל שאתה מבדיל בין מה שישנו למה שאיננו, זה המשחק. שנייה, בגלל שאתה מבדיל, לכן אתה מבדיל בין דבר שקיים לדבר שיהיה אפשרות שהוא יהיה קיים, לכן אתה תמיד בחיסרון, לכן שום דבר לא מושלם, לכן אתה בספק, לכן פה, לכן שם, וכולי וכולי וכולי. אבל גם לזה יש תפקיד. מי אמר שאין תפקיד? אף אחד לא אמר שאין תפקיד. בזכות זה יש לך משחק. בדיוק. מי אמר את זה? השכל. יכול להיות שגם בלי זה אפשר משחק, אבל השכל לא אומר צריך משחק. אבל אם לא בא לך למשחק, רוצה לצאת למשחק, רוצה להרגיש כיף למשחק, רוצה לא ללחץ למשחק, תשאל את עצמך מי אמר שיש הבדל, אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אתה תראה שאתה לא יודע שיש הבדל, וזהו. זה הכל. אם המשחק מלחיץ אותך, תשאל לך, מה מלחיץ אותי? שאין לי. אני בטוח שאין לי? אולי יש לי. אולי אני אבדוק, אז מלחיץ אותי שיש לי, כי למה אין לי? למה יש לי ולא אין לי? לא משנה. גם במשחק הזה... תראה לך, מי אמר שיש הבדל ביני שניהם? לא יודע, נגמר. שנייה רגע. בוא נשאר לפני הנגמר. רגע, לפני הנגמר.
יש את המשחק הזה של אם אני יודעת, אם אני לא יודעת, יש לי, אין לי, יש הבדל, אין הבדל, בתוך המשחק הזה, אוקיי? לי, באופן אישי, קשה לי. בסוף היום קשה לי עדיין להתנתק מזה שיש הבדל בין יש לאין. למרות שאני מבינה... מזה שיש הבדל? מזה שאת חושבת שיש הבדל? מזה שאני חושבת שזה מדברת עליי. מדברת כן. עליי, מדברת על התפיסה שלי, מדברת על המוח שלי, כמו שהוא מנסה. אני יכולה להבין, רצים לי אלף דברים בראש בעניין של אין הבדל. בין יש לאין. את לא אמורה להבין שאין הבדל. יש לי מקום שאני צריך לתפוס את זה. אני אסביר לך, את לא אמורה להבין שאין הבדל. אם אתם מספיק ישרה עם עצמך, את לא תביני שיש הבדל. אני